בעזרת השם נעשה ונצליח היום בסייעתא דשמיא נלמד שיעור נוסף בדברי החזון איש, שבאמת תחילת הסדרה הייתה חזון איש אמונה וביטחון, מכאן הוא הגיע הלאה לעניינים של מידות, תורה, יראת שמיים, ועכשיו הוא מדבר על עניינים של דקדוק בהלכה. הנושא הזה של דקדוק בהלכה אצל הרבה אנשים הוא מתבטא בצורה של קיצוניות, כאילו מה אתה כזה קיצוני, מה אתה פנאטי, מה שאפשר תעגל, מה שאפשר אתה יכול לבוא ולעשות את זה בצורה לא מי יודע מה רצינית, חצי תשמור שבת, חצי אל תשמור שבת, בצורה כזאת, מה שאפשר תחפף. והנקודה הזאת לצערנו רוב העולם נמצא בדבר הזה, כי כבר באנו והזכרנו ואמרנו את מה שרשי אומר על הפסוק והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה בספר דברים פרשת עקב פרק ז' פסוק י"ב. אומר רשי והיה עקב, אלו מצוות שהאדם דש בעקבה. זאת אומרת הדקדוקי המצוות הללו שהאדם לא יהיה מדקדק בצורה קריטית. תבוא, תעשה מה שבא לך, לפעמים בא לך, לפעמים לא בא לך, לפעמים מתאים לך, לפעמים לא מתאים לך, לפעמים אתה רוצה להיות צדיק, לפעמים אתה רק משאיר את זה בגדר רוצה, וכן הלאה וכן הלאה. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבאמת חז"ל במדרש אומרים על עשיו, שהראש שלו נקבר במערת המכפלה. למה? מכיוון שהראש שלו היה תמיד בגדר רוצה. הוא היה בא ושואל את אבא שלו, יצחק, איך מייסרים את התבן, איך מייסרים את המלח. הוא תמיד השאיר את המחשבה בגדר מחשבה. וחז"ל אומרים הרי במסכת קידושין בדף מ' עמוד ב', גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. זאת אומרת, אתה לא יכול לייצר רק במחשבה, אתה חייב לבוא תמיד ולהוציא את זה להלכה למעשה. בדיוק הנקודה הזאת, מה שבא ואומר כאן החזון איש, ואומנם ההרגל בדקדוק הדין נגד מידותיו הטבעיות ונגד נטיותיו בתולדתו, מרגילים אותו לשום את שבט מושלים בכף התבונה ואת הרסן ביד השכל. הוא אומר, כשבן אדם בא ומתחיל להיות רגיל בדקדוק הלכה. מה זאת אומרת? יש לו דברים שהוא צריך לבוא ולדעת אותם כמו שצריך. למשל, הלכות שבת, יש 39 מלאכות שבת, מה אתה יודע מתוכם? עזוב אותי, אני יודע שצריך לשמור שבת באופן כללי. כן, אבל מה אתה צריך לבוא ולעשות? אם זה בהלכות בורר, אם זה בהלכות בישול, שאדם יכול לבוא ולעשות את כל הדברים הללו בצורה שאדם יכול להיכשל בייסורי דאורייתא, כמו שכותב רבי יונתן אייבשיץ ביערות דבש, וגם מביא את זה המשנה ברורה בהקדמה למשנה ברורה חלק ג', שאדם שלא לומד את הלכות שבת בלי ספק ייכשל בייסורי תורה בהלכות שבת. אבל האדם אומר, רגע, מה אתה מדקדק בזה? התשובה היא, הדקדוק הזה זה בדיוק ההבדל בין גן עדן לגיהנום, בין מותר לאסור. אם למשל נקח דוגמה פשוטה, יש בהלכות שחיטה. למה דווקא אני אומר הלכות שחיטה? כיוון שכבר החפץ חיים כותב על זה בשמירת הלשון דבר מופלא. הוא אומר, אם למשל יגידו לבן אדם שיש פה איזה ספק איסור של נבלות וטרפות, אז האדם לא ירצה לבוא ולאכול את זה. עזוב אותך, זה ספק נשחט, ספק לא נשחט, זה חזיר, זה לא. הוא לא רוצה לבוא ו... אבל אם יגידו לו איסור לשון הרע, האדם לפעמים מחפף. אז דווקא באיסור הזה של שחיטה, אם אנחנו נשים לב, כמה הלכות יש שהן בעצם כן בעניינים של דקדוק? יש למשל שהייה. אדם ששועה, סך הכל, מה זה ששועה? הוא שוחט, אבל עוצר באמצע השחיטה. עוצר. הוא מטריף את העוף או את הבהמה. יש נידונים, שהייה במיעוט כמה, במיעוט בטרה, שהייה כלשהי, אבל לא משנה, שיעור של שהייה בוודאי פוסלת. אותו דבר אם בן אדם קצת הפעיל לחץ על על הקנה והוושת. זאת אומרת, הוא לא הביל את זה בהולכה והובה, אלא הפעיל לחץ, ועל ידי זה דרס את הסימנים. הקצת הזה, זה בדיוק הופך את הבהמה מקשר לטרף. בדיוק הנקודה הזאת, הדקדוק הזה, זה מה שבא ומביא את האדם ממצב של כשר למצב של טרף. זה מה שההרגל בדקדוק הדין נגד מידותיו הטבעיות. כי הטבע של האדם זה לתת וירא מנוחה כי טוב ואת הארץ כי נאמה. תן לי, עזוב, לא רוצה לבוא ולדקדק בכל דבר. מה שאפשר לבוא ולעשות ככה מלמעלה. יש הרבה אנשים שיש להם בעיות בעניינים של מס ובעניינים של ראיית חשבון. למה?
הם לא רגילים לעשות כל דבר באופן פרפקציוניסטי. הכל מלמעלה זה בסדר, זה טוב, זה מלמעלה ככה. למה? הם לא רוצים לרדת לדקויות הנמוכות. אותו דבר, אפילו יש להם איזה השקעה, יש להם איזה רעיון טוב, אבל הוא לא יורד לדקויות הקטנות. וכשאתה מתחיל לרדת איתו לדקויות הקטנות, הוא אומר לך, וואי, לא חשבתי על זה. אז איך רצית לשווק את הרעיון? איך באת לבקש השקעה של 100 מיליון דולר אם אתה לא חשבת? חשבתי מלמעלה, ככה מלמעלה. לא, אבל על המלמעלה הזה אתה מאבד עכשיו את כל החברה, אתה יכול להפסיד את כל הכסף. זה כמו למשל, בן אדם יש לו כסף בתוך סק, אבל יש חור, בדיוק בגודל של מטבע. והוא לא שם לב, אומר, מה, זה סך הכל מטבע אחד, מה ייפול משם? עד שהוא מגיע לבית שלו, כבר כל הסק ריק. כי מטבע ועוד מטבע וחור ועוד חור וחור ועוד חור, זה מה שבא ומאבד את האדם. זאת אומרת, ההרגל בדקדוק הדין, זה לא משהו שמדברים עכשיו על מהדרין, מדברים עכשיו על משהו שהוא בעצם יותר מהנורמה. לא, זה איך לבוא ולהתבונן בעצם מציאות הדין. איך אתה בא ומקיים את הדין כמו שצריך, לא מחמיר. לא מחמיר. אלא איך אתה במדקדק לבוא ולעשות את זה בצורה הטובה ביותר, שזה נגד המידות הטבעיות. כי המוח של האדם מרגיל את עצמו בשביל, הכל בסדר, עשית, יצאת ידי חובה, נו, לפעמים אפילו זה למשל בהלכות תפילה. אדם לא יודע, שכח יעלה ויבוא, לא שכח יעלה ויבוא. אמר יעלה ויבוא בראש חודש, אז ההלכה היא, בערבית לא חוזר, אבל בשחרית חוזר. מה הדין? הוא גמר את כל התפילה, גמר הכל, כבר הניח את התפילין, כבר בא, יושב, אוכל ארוחת בוקר, פתאום הוא מסופק. אמרתי יעלה ויבוא, או לא אמרתי יעלה ויבוא? מה הדין? חוזר. ספק חוזר. וואי, איפה עכשיו אני אתפלל? ואם עבר הזמן, אז הוא עושה תשלומים במנחה. הוא אומר, כל הדקדוק הזה, זה נגד מידותיו הטבעיות, ונגד נטיותיו בתולדתו. נטיותיו, זה מה שהאדם נולד. האדם נולד עצלן, האדם נולד בבחינה של אין אדם רואה חובה בעצמו, אז לא יכול להיות שאני החסרתי, שאני הפסדתי, שאני. עכשיו, כל הדברים הללו, אם האדם לומד איך לדקדק בהלכה, זה מרגיל אותו לשום את שבט מושלים בכף התבונה. שבט מושלים, הכוונה שבט, זה המטה, המקל של המושלים, בכף התבונה ואת הרסן ביד השכל. תמיד יש לאדם את הרגשות. מה זה הרגשות? הכל בסדר, אני בסדר, אני טוב, נראה לי שעשיתי את זה ככה, וכו' וכו'. זה הרגשות האנושיות. לעומת השכל, השכל אומר לו, איך יכול להיות שאתה עשית? הרי יש חזקה. מה זה חזקה? חזקה שהאדם, משהו למוד הוא מזכיר. מה זה מה שהוא למוד? מה שהאדם רגיל, הוא מזכיר. זה הסיבה, אדם למשל, לא יודע אם הוא הזכיר את צבע חליצן, הוא הזכיר או לא הזכיר. אומרים לו שלא, אתה לא הזכרת. אם הוא ספק, הרב מחדש שבספק אם הוא הזכיר או לא הזכיר, לא צריך לבוא ולחזור בשבת. אבל יש פוסקים שחולקים, לא משנה, אבל מכל מקום, הרגילות היא החזקה של האדם, במוח של האדם, מה שאתה למוד אתה מזכיר. למשל עכשיו, ותן תלום אתר, שמתחילים לומר ותן תלום אתר, אדם לא יודע, אמרתי או לא אמרתי, ברך עלינו או ברכנו, אז מה הדין? מה שהוא למוד הוא מזכיר, כל 30 יום ראשונים, מה שהרגלת אתה מזכיר. הלב אומר לו, אתה הזכרת, הכל בסדר, למה עכשיו תצטרך לחזור ולהתפלל, אתה ממהר, אין לך זמן, לא בא לך, כן בא, אבל המוח, זה נקרא רסן ביד השכל. המוח אומר, הלו, מה אתה עושה? צחוק עם עצמך? לא, הזכרת. 100% לא הזכרת. וזה בדיוק. הלב, הוא הולך לעניינים של נטיות, של תאוות, לעניינים כאלו, אבל השכל, הוא מוציא את האדם מיד הדבר הזה. ואם האדם מתרגל לבוא ולדקדק בעניינים של הלכה, ולדעת שהדקדוק הזה, זה לא איזה חומרה, זה לא איזה מהדרין מן המהדרין. זה עצם מציאות ההלכה. זה בעצם בא וגורם לו פחות, פחות, פחות להשקיע בענייני הרגש, בענייני הדעת, בענייני התאווה, יותר בענייני הדעת והשכל. ומגבירים בליבו ההכרה התמידית להיכנע לרגש הפנימי ולמצפון האציל. כאן מלמד אותנו החזוניסט, יש חוץ מהרגש הבהמי, יש רגש פנימי. הרגש הפנימי הזה, זה הבצלם אלוקים עשה את האדם, זה הרגש הנשמתי, השורשי, שנשאר טהור. הרי יש עורלת הלב, שהיא מכסה את הלב, ומה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. העורלה הזאת היא בעצם האינסטינקט הראשון שבא לאדם. אדם למשל רואה איזה מראה אסור, האינסטינקט הראשון הוא רוצה להסתכל. למה יש לו את האינסטינקט הראשון? כי זה מה שנמצא על הלב, זה עורלת הלב, זה השומן של הלב, זה העבירות, זה התאוות, זה הדחפים, זה ההרגלים. אבל יש משהו אחר. יש להיכנע להרגש הפנימי ולמצפון האציל. מצפון האציל זאת אומרת, האדם הוא אציל, כי בצלם אלוקים עשה את האדם.
אצילות האדם, אם האדם יבוא ויתבונן באצילות, זאת אומרת, מאין באת? אדם למשל נמצא באיזו סיטואציה מסוימת, ששם הוא בעצם צריך להתנהל ולהתנהג באופן בהמי. איך הוא יבוא וירומם את עצמו לצאת מאותה בהמיות? אם הוא יבוא ויקנע לרגש הפנימי ולמצפון האציל. תחשוב לרגע, אתה בבחינת צלם אלוקים עשה את האדם. איך יכול להיות שאתה בצורה הזאת בא ויורד לשפל המדרגה, בא ויורד לדרדור הקשה ביותר, וזה תלוי בסגנונות של עבודת השם, כל אחד עם ענייניו. היה שתי שיטות בענייני בעולם הישיבות. הייתה שיטת נוברדוק, שזה גדלות האדם, זאת אומרת, אתה כל כך גדול, לא יכול להיות שאתה תתבזה על עבירות קטנות, והייתה, זה הייתה שיטה של סלבודקה, והייתה שיטת נוברדוק, נוברדוק הייתה שיטה של יותר עירת העונש, יותר מוסר, יותר השפלת הגוף ושאר הדברים הללו. זה כנגד זה עשה אלוקים, יש אנשים שמתאימים לזה, ויש אנשים שמתאימים לזה. כל אחד איך הוא לומד איך לבוא ולעורר את הרגש הפנימי ואת אותו מצפון האציל. ובאמת, אם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה, דוד המלך מקבל ניסיון, עם ניסיון של בת שבע. ואומרים חז"ל במדרש, שדוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא בספר תהילים פרק נ"א פסוק ה', כי פשעי אני ידע וחטאתי נגדי תמיד, ואז הוא אומר לו בפסוק ו', לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי למען תצדק בדובריך, תזכה בשופטיך. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא בא ואמר לדוד המלך בניסיון, אתה תהיה לך או אתה תעמוד בניסיון קשה מאוד, ניסיון של הרעיות. אמר לו, אני מודיע לך. אני מודיע לך את הדבר הזה, תדע לך, אתה תיפול בזה. ואומרים חז"ל במסכת סנהדרין, בדף קז עמוד א', אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניך, שאם רציתי לקפות את יצרי במעשה של בת שבע, הייתי יכול. רק למה לא? כי היה לי לפני כן ויכוח איתך. אני אמרתי לך, בחנני השם ונסני. ככה דוד המלך ביקש, כי הקדוש ברוך הוא הרי אמר לו, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, למה אני לא רגל במרכבה? למה לא אומרים מגן אלוקי דוד? אז אמר לו, אתה עוד לא ניסיתי אותך. כל זה בגמרא שם, בסנהדרין דף קז עמוד א'. אז הוא בא וביקש מהקדוש ברוך הוא, בחנני השם ונסני, תהילים פרק כ"ו פסוק ב'. אמר לו, הנה אני מנסה אותך ותראה שאתה לא תצליח, בעניינים של ערווה. וכולי וכולי. ואז שם הוא בא, ומה שכל הסיפור הזה, עם בת שבע, אבל בעצם אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני יכולתי לעמוד בזה, גלוי וידוע לפניך, שאם רציתי לקפות את יצרי, הייתי כופה אותו. אלא אמרתי שלא יאמרו עבד שזכה למראה, כאילו בוויכוח, אתה אמרת שאתה תנסה אותי, וכאילו אני לא יעמוד, וכו' וכו', והנה הצלחתי. מה זאת אומרת? הרצון הפנימי, של דוד אדוננו דוד המלך עבד השם, הוא היה רצון בוודאי לבוא ולהתגבר על הניסיון, אבל היה לו רצון עוד יותר פנימי, שזה הרצון האלוקי הקדוש חס ושלום, לא לבוא ולהראות שהוא גובר על הקדוש ברוך הוא. וזה היה בבחינה אצל דוד המלך, שהוא היה בבחינה של וליבי חלל בקרבי. אבל אותו בחינה יש אותו דבר לאנשים, כשהוא יש לו רצון מסוים, יש לו רצון אישי לבוא ולעשות פעולה מסוימת, פעולה בהשקעות, פעולה בכספים, פעולה בדיני ממונות, בדיני עריות, כל אחד עם ענייניו. צריך להיות לו את הרצון הפנימי, הוא קורא לזה המצפון האציל. איך אתה נהיה יותר איש רוח? זה מה שהוא ממשיך ואומר, הוא מכשרתו להיות איש הרוח. מה זה מכשרתו להיות איש הרוח? יש לנו בשר. איך יכול להיות בשר ששחטו אותו, בדקו אותו, הכל בסדר ובכל אופן הוא טרף? אם לא הכשירו אותו, מה זאת אומרת? לא שמו לו מלח, לשאוב לו את הדם, חתיכה ששחטו אותה, בירחו על השחיטה, הכל בסדר, כיסו את הדם אם זה עוף או חיה, כי בהמה אין כיסוי הדם, הכל בסדר, אבל דבר אחד, לא מלכו אותה ואתה בישלת אותה ככה בסיר, לא רק החתיכה עצמה התרפה, גם הסיר טרף. התבשיל טרף, הסיר טרף, המחוות טרף, למה טרף? מה, אבל עשיתי את הכל, זה בשר כשר, נכון, אבל לא הכשרת אותה עם המלח, הדם שבתוכה, בא והטריף לך את הכל. זה בדיוק הנקודה הזאת. יש בכל האדם את הדם החם, הבוער, המבעבע, שבעצם מוביל את האדם לידי עבירה. צריך לבוא ולהכשיר את האדם להיות איש רוח. איך מכשרתו להיות איש רוח? הנקודה הזאת שבעצם
להתרגל לדקדק בדין נגד מידותיו הטבעיות, וזה מרחיק אותו מהגסות תכלית הריחוק. מה זאת אומרת? לפעמים יש האדם, אם הוא לא יודע באמת איך לבוא ולהתנהל בדקדוק התורה, הוא מחליט להחמיר רק למשל באיזה דבר. הוא אומר, אני לא יכול להיות עכשיו מדקדק במצוות, מחליט להחמיר. למשל, אני רוצה להחמיר בהלכות ברכות. מה זה גורם לו? אם הוא לא מבין שהוא צריך לשנות הדקדוק הזה של לדקדק במצוות, זה לא במשהו ספציפי, אלא שינוי המהות, איך להתייחס למצוות, יכול לצאת לו תקלה. ונספר, רבי שלום שבדרון, זכר צדיק וקדוש לברכה, יש לו בהקדמה לדעת תורה. דעת תורה זה ספר של סבא שלו, רבי שלום הכהן מברז'אן. בחלק א', מאמר שכל טוב, אות וו. ובהקדמה שמה, כותב דבר מבהיל. היה יהודי אחד חסיד שוטה. למה הוא קורא לו חסיד שוטה? תכף נבין. קיבל על עצמו להחמיר מאוד מאוד בדקדוק בהלכה בענייני ברכות. מחמיר, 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 תמיד ברכות, 100 ברכות ביום. יום אחד הוא ראה בין האנשים הרבים איזה ננס אחד. אדם נמוך, קטן. הוא כל כך שמח. למה? יש לו ברכה נדירה. מה הברכה הנדירה? ברוך משנה הבריות. ככה נפסק להלכה בשולחן ערוך, שהאדם שרואה, זה מובא בגמרא במסכת ברכות, בדף נ"ח עמוד ב', וגם נפסק ברמב"ם, הלכות ברכות, פרק י' הלכה י' ב', ובשולחן ערוך, באור החיים, בסימן רש כ"ה סעיף ח', אדם שרואה את הננס, יש ברכה מיוחדת. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, משנה הבריות. אותו בן אדם המדקדק בהלכה כביכול, איך שראה את הננס, רץ במהירות אדירה, דחף את האנשים, תפס אותו, הרים אותו, ובירך בכל רם, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, משנה הבריות. והניח אותו. בוא נחשוב לרגע, מה הוא עשה כאן? מביא את זה הרב זילברשטיין בספר שלו, חישוקי חמד, בחורות, בדף למדי עמוד א', הוא אומר, הוא לא רק שהוא לא בירך את השם, הוא ניאץ את השם. ובמקום להודות להשם, הוא רצח את יציר כפיו. מלבין פני חברו ברבים. זאת אומרת, זה סוג של דקדוק בהלכה, שבן אדם לא מבין שהדקדוק שלו בהלכה אמור לקרב אותו למצפון אציל ולהיות איש רוח. זה גדר של דקדוק בהלכה של חסיד שוטה. שבן אדם אומר, אני עכשיו אבוא וידקדק בהלכה. רגע, אבל אם אתה לא בודק שהדקדוק בהלכה הזה הופך אותך לסוג של אדם אחר, לסוג של מציאות אחרת, אז אתה לא מדקדק באמת בהלכה. מה אתה עושה? אתה יכול להיות חסיד שוטה, אתה יכול לבוא ולעשות את כל מה שאתה רוצה, אבל זה לא סוג של דקדוק בהלכה. זאת אומרת, כאן החזון איש לא רק מלמד אותנו את המסלול של הדקדוק בהלכה וכמה הוא מועיל, אלא לבוא ולבדוק האם אתה באמת מדקדק בהלכה, או שאתה סתם מבלבל את המוח. ובאמת הדבר הזה קשה מאוד. לפעמים רואים בן אדם בוחר לו להיות דקדק בהלכה, ובעניינים של עיקרי הדת, הוא מקל. אשתו הולכת בחוסר צניעות, הוא מחמיר להוציא רבנותם, הוא מחמיר לא משנה, כל מיני חומרות, ואשתו הולכת ממש בצורה הכי נוראה שיש, שעוברת על ההלכה הפשוטה. ואלו, אתה מדקדק בהלכה או לא מדקדק בהלכה? אני אמרתי לפעמים, זה בדיוק הנקודה, יצא רע, משקיט אותו במצפון, תחמיר מה שאתה רוצה, תוציא רבנותם, אל תאכל קטניות בפסח, תגדל פאות מכאן עד הודעה חדשה, וזקן יותר ארוך, העיקר שהוא יוכל לתפוס אותך בנקודה הזאת, שהאישה תלך עם חצאית קצרה ופאה ארוכה. על זה אמרו בגמרא, המקום שאמרו להאריך אינו רשאי לקצר, לקצר אינו רשאי להאריך, זה גמרא בברכות לגבי הסוגי הברכות, שברכה שאמרו עליה לקצר לא רשאי להאריך, אז אומרים את זה גם על הדבר הזה. וזה לצערנו הבעיה הקשה מאוד. אדם שמדקדק בהלכה, הוא צריך לבדוק שהוא נהפך להיות עם הכרה תמידית, להכניע רגש פנימי ומצפון אציל, והופכת אותו להיות איש של רוחניות. אם הוא רואה שלמרות כל הדקדוקים בהלכה, הוא ממשיך עדיין להתבהם, הוא ממשיך עדיין לבוא ולהתנהג באופן גס, אז הלו, תדע לך, אם היא לא מרחיקה אותך מהגסות תכלית הריחוק, זה סימן שאתה בכלל לא בכיוון. אתה בכלל לא בכיוון. ולמה בן אדם מדקדק בהלכה אם הוא לא באמת עושה רצון השם? אחד מההסברים זה הדמיון והאשליה, הנה אני צדיק.
מה זאת אומרת? אני כזה מיוחד, אני כזה צדיק, אני שונה מכולם. אחד הגיע לרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, ואמר לו הרב, אני רוצה ללמוד תורה עם תפילין כל היום, בכולל שמה שלו, ברחוב ריינס, כאן בירושלים. אמר לו, אני רוצה לבוא וללמוד כאן תפילין כל היום. יש דבר יותר טוב? אני למדתי, תפילין צריכים גוף נקי כאל אישה, אין בעיה, אני שומר על עצמי בגוף נקי, אשמור על עצמי עם, במחשבה קדושה, אני יודע איך לבוא ולהתמודד עם זה, לא לדבר דברים בטלים, כל מה שזה אני יודע. אני למדתי. אמר לו הרב אליהו, מותר לך, אבל אני אוסר עליך. אמר לו הרב, מותר או אסור? אמר לו, מותר לך, אבל אני אוסר עליך. אמר לו הרב, למה אתה מתיר ולמה אתה אוסר? כאילו, מה הבעיה? אמר לו, מותר לך מעיקר הדין, כי בסדר, אתה יודע את ההלכה. למדת את ההלכה, אתה יודע את ההלכה, יפה מאוד, אמרת מה שהגמרא אומרת בשבת, דף ממתת עמוד א', תפילין צריכים גוף נקי כאלישה, ככה הרמב״ם פסק בהלכות תפילין, פרק ד' הלכה תתוו, ככה בשולחן ערוך, באורח חיים, סימן למד זין, סעיף ב', מצוותם להיות עליו כל היום. אבל מפני שצריכים גוף נקי, אז אין כל אדם יכול להיזהר בהם, נהגו שלא להניחם כל היום. אתה אומר, אתה יכול, אשריך, וכן הלאה וכן הלאה, כל הדברים הללו בסדר. אבל יש דבר אחד שאתה לא חשבת. והדבר הזה, זה בגלל הדבר הזה, אני אסרתי עליך. אמר לו, מה? אמר לו, לא חשבת על הפסוק בספר תהילים, פרק למדוו, פסוק י"ב. אל תבואני רגל גאווה ויד רשעים אל תני, דני. אתה תחשוב, אני הכי מיוחד, אני הולך פה עם תפילין כל היום כולו, אף אחד לא מגיע לקצה קרסולי, כולם פה רשעים, כולם פה טיפשים, אף אחד לא יכול לשמור על גופו, על גוף נקי, רק אני יכול לשמור על גוף נקי. אשראי ואשרי חלקי מאמות הבית יוסף, רבי יוסף קארו, לא היה כמותי, כי הרי הבית יוסף כותב בשולחן ערוך שם, באורח חיים סימן למד זין סעיף ב', שבגלל שצריכים גוף נקי שלא יפיח בהם, ואין כל אדם יכול להיזהר בהם, נהגו שלא להניחם כל היום. זה בגלל שכנראה הבית יוסף לא הכיר אותי. אבל אם הוא היה מכיר אותי, היה כותב חוץ מפלוני, חוץ משמוליק, ששמוליק יכול ללכת עם התפילין כל היום. כל הדברים הללו בעצם יכניסו לך גאווה, והקלקול הנורא הזה לא שווה את המעלה שאתה תניח תפילין כל היום. זאת אומרת, גם כאן לימד אותנו הרב מרדכי אליהו זצ"ל, שבעצם הנקודה הזאת דקדוק במצוות חייב לבוא ביחד, אם שבט מושלים בכף התמונה והרסן ביד השכל, ולהיכנע להרגש הפנימי ולמצפון האציל ולהיות איש רוח. אבל אם אדם רואה שהדקדוק במצוות הופך אותו להיות בהמה, הופך אותו להיות גס רוח, הופך אותו להיות גאוותן, אני הצדיק, אין בלתי, אז תדע לך אדוני, אתה רחוק מזרח ממערב מדקדוק במצוות. כי כל הסיבה של דקדוק במצוות זה כדי לבוא ולעשות רצון השם. אז אם אתה בא ובגלל דקדוק במצוות, אתה בעצם בא ו... גורם לדברים הכי נוראים שיש בבן אדם לחברו או בבן אדם למקום, לא משנה מה, אז בעצם פספסת את הנקודה. ובאמת היה מעשה שהיה ששמעתי, היה יהודי אחד שבאמת היה החלום שלו לקנות אתרוג מהודר. באמת, הלך וטרח ממש ממש, כמעט לא בנה סוכה מרוב שהיה תרוד. אתרוג מהודר, בסוף הצליח לקנות אתרוג קרוב ל-$1,000. מה זה אתרוג יפה? ממש, כל כך משובב עין. אין צייר כאלוקנו, פרי עץ הדר, ממש, על זה התכוונה התורה. ובאמת, הוא רק חיכה לבוקר, כולו בהתרגשות, השנה להביא את האתרוג הגדול. הוא קם בנץ, למניין שיש שם הרבה אנשים, כמובן הוא הביא את הכלי כסף שעוטף את האתרוג, רכש את זה מבעוד מועד, ונכנס בארשת חשיבות לתפילה, וכל התפילה לא כיוון, כבר מתי יגיע הזמן של ההלל, לברך, אשר קידשנו על האתרוג, וסוף סוף הגיע, הוציא אותו מתוך הפשטן, מתוך הכיסוי, בחרדת קודש, סוף סוף הוציא את זה, והוציא את האתרוג שלו, וואו, פרי עץ הדר, ממש. לידו היה אחד, מסכן, לא היה לו כסף, קנה איזה אתרוג ב-20 שקל, כמובן אתרוג שצריך להיות תלמיד חכם גדול להכשיר את זה. זה כל ההלכות יש בו, אתרוג הקושי והמנומר והגיחור והמנוקה, ועלתה בו חזזית, אבל מסכן, זה מה שהייתה לו, זה מה שהיה לו, זה הכסף שהיה לו. הוציא איזה אתרוג, מה זה, מצ'וקמה כזה, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה זה? זה אתרוג שקשה לברך עליו, על נטילת לולב, זה יותר מתאים לברך עליו משנה הבריות. אבל בסדר, זה מה שהוא השיג. הוא מציא את זה והוא מוציא לידו, וכל אחד מנענע בשלו. פתאום עלה לו איזה מחשבה, תראה איזה, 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 איזה,
זבל הוא מנענע, ותראה איזה דבר אני מנענע. זה כל כך הציק לו. הציק לו, כאילו, מה, אני כאילו איתו, שתינו עכשיו עושים אותה פעולה, מנענעים, וכולם לא כל כך שמים לב, ויש לו 20 שקל אתרוג, לי יש $1,000 אתרוג, אני מחסה את זה בידיים ומנענע, זה לא שייך. הוא החליט לעבור ולעשות מעשה. מה המעשה שהוא עשה? אחרי שנגמרו הנעינויים, לפני הקפות, אז הוא בא ואמר לשני, או, איזה אתרוג יפה יש לך, אני יכול לנענע באתרוג שלך? השני הסתכל עליו, אתה צוחק מה מה? אבל לא, יש לך, אני רואה שיש לך אתרוג ממש מודר, ככה בפרסה לפני כולם. אתה רוצה, אני יכול לנענע באתרוג שלך? מה לא תיקח, בבקשה. ואז הוא לקח את האתרוג שלו, וכאילו הוא בא להחזיק אותו, ואז זרק אותו על הרצפה. אמר לו, את הזבל הזה אתה קונה להשם, אתה לא מתבייש? זה פרי עץ הדר? זה אפילו לא פרי ראוי לאכילה, זה פרי עץ הדר, תראה מה אני קניתי. ככה בייש אותו לפני כל הבית הכנסת. עכשיו בוא נחשוב לרגע. הוא במוח שלו, אמר, קיימתי מצווה, תוכיח את עמיתך. הוא קנה זבל. מה הוא קנה? הוא קנה, אתה לא מתבייש? זה הכבוד שלך להשם? הרי אתה לא היית קונה לך חולצה במחיר כזה. בקיצור, כל התירוצים הללו, מה הוא עשה? שפך דם. לא שווה לא אתה ולא האתרוג שלך ולא שום דבר אם אתה עשית שפיכות דמים לבן אדם. כזה, מה השטן עשה? כשהשטן בא ונתן לו את $1,000 לקנות את האתרוג, הוא אמר, אני מבשל לו משהו מיוחד. הוא עכשיו יקנה $1,000, כאילו הוא יעדר במצווה, אחר כך הוא ייפול בכזה בור של רציחה, בכזה בור שאין לו עולם הבא, ובגלל האתרוג המיוחד הזה הוא יבוא וייפול. זה בדיוק הנקודה. זה נקרא הרגל בדקדוק, אבל שלא מכשרתו להיות איש הרוח. ובאמת, איך בן אדם יכול להיות מדקדק בהלכה אמיתי ונהפך לאיש הרוח? רק אם הוא לומד מוסר. כי אם הוא למשל רק ילמד את דקדוקי ההלכה, אז הוא יהיה מכונה. אין בעיה, צריך לקנוע את רוג יותר מודר, בסדר. אבל הוא לא הגיע להלכות של בן אדם לחברו. הוא לא יודע את החומר, כמה זה חמור לבזות. הוא לא יודע כמה החומר של כל העניינים הללו. זאת אומרת, זה כמו, האם הדקדוק בהלכה שלך מתחיל מחוץ לפנים או מפנים לחוץ? מה זה מחוץ לפנים? מחוץ לפנים, אתה רואה מה שכתוב בספר, אתה עושה. אתה רואה, או, הרב הזה מחמיר, אז אני עושה גם. הרב הזה, אתה טוקי. זה מחוץ לפנים. אבל מה זה מפנים לחוץ? אתה לומד כמה חשוב לבוא ולעשות רצון השם. אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא נותן לנו טובות, כמה אתה צריך להחזיר לאלוקים טובות. אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא נותן לך טובות למאדרין. הוא עושה לך עין טובה. אתה לא רוצה שהעין שלך חצי תראה, חצי לא תראה. שן אחת תעבוד, שן שני לא תעבוד. אוזן אחת, שמיעה 70%. אתה עושה את הכל, אתה רוצה את הכל מאדרין. אז גם בדבר הזה תעשה מאדרין. אז אם בן אדם מתחיל את הדקדוק של המצוות מפנים לחוץ, מהרגשות פנימה לעמקי הנפש, זה בעצם הופך אותו להיות אדם שונה. ואדם כזה שנהפך למדקדק במצוות, זה הדקדוק האמיתי שהקדוש ברוך הוא רוצה. השם מזכה אותנו שנזכה להיות מדקדקים במצוות באופן אמיתי ומבורך. אמן כן יהי רצון. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיון תורה לאדירה, אמן ואמן.
בעזרת השם. שחרפו כעדו, שאלו מה למען, נגיד להם מוכן בהצעה. תודה שבוכים, מלא משלות לדם, לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, תזכירו ויצירו. תזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לדרה, אמן ואמן.